זה? מה קרה לקרקס? מה קרה לקרקס? וואי, איפה כל החיות? מה זה? מה הולך פה? לא, כל הרוס. אני יודע מה לעשות. נלך למגן את עתידות. יאללה, בואי. תקשיבי, הקרקס ממש נהרס, אנחנו לא יודעים מה לעשות. אנחנו חייבים את העזרה שלך. מה את צריכה בשביל לעזור לנו? אתם צריכים כמה אנשים אמיצים שיבואו לעזור לכם להציל את הקרקס. הבאנו לך את האנשים שביקשת. מה צריך עוד? אתכם! אתם חייבים לעזור לנו להשתחרר. ביום שישי, השמינצי. בבית הנוער, פרנק קומרוב 21, בבית הנץ, אמצי לוי 6. ביום ראשון, בבית העמק, עונות השנה 4. נתראה. בית הנץ, כל אחד הוא מיוחד, חוזרים ביחד יד